הכרתי את עדי במועדון לילה בירושלים. למחרת השגתי את מספר הטלפון שלה מחבר משותף וצלצלתי אליה. היא הסכימה להיפגש איתי. ישבנו בבר ברחוב בן יהודה בתל אביב ושתינו ביחד ערק תאנים. היא סיפרה לי שכשהיא במחזור היא אוהבת לעשות סקס אנלי. היא גם סיפרה לי שהיא לא במחזור. אחרי זה הלכנו לגן העיר והתמזמזנו לספסל. היא רצתה למצוץ לי את הזין בחצר של גן העיר, אך אני לא זורם עם כאלו דברים. בשבילי זה לא סקס בלי הזין בפנים, ובכלל מה נראה לה שכך יתנהל לו ליל אוהבים. הספסל בגינה מול עוברים ושבים. לא, אני לא זורם עם כאלו דברים. אני לא אחד מאותם הדברים שמסתפקים במין אוראלי כשהכוס שלך כה קרוב, אך הוא לא יחשף לאוויר הרחוב. היא רצתה שדחוף לה את הזין בחצר בין הפחים, אך אני לא זורם עם כאלו דברים, עם סקס מאתגר במקומות מסריחים. ובכלל מה נראה לה שכך התפתח ליל זיונים בחצר הבניין ולא בין הסדינים. לא, אני לא זורם על כאלו דברים. אני לא אחד מאותם הדברים של פעם אחת וגמרנו, כשהכוס שלך הרטוב מיילל בתשוקה כמו חתול ברחוב. אבל בסוף היא לא רצה שאני אעלה אליה, אז הלכתי הביתה.